אני עכשיו יש לי חברה, מכרה, קרובת משפחה, ואני רואה סימנים. אז מה אני עושה בתור קרובה שלה? שאלה מצוינת. אין נכון, לא נכון. אני חייבת להגיד. זה מאוד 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 סובייקטיבי. אני חושבת שצריך שוב גם פה תקשורת, צריך להתחיל בשיחה. שמעתי, ראיתי. אני מקווה שאני טועה, אבל אני פה. אני פה ב-2 בלילה, ואני פה ב-6 בבוקר, ואני פה גם אחרי צהריים, אם את רוצה לחלוק, ואני לא שופטת. לבוא באפס, אפס, אפס שיפוט וביקורתיות, ולהיות עם האצבע על הדופק. וברגע שזה קצת עולה, או כשנגיד אתם בקבוצה, ואת רואה פתאום דברים שהם כבר לא נתונים לפרשנות, בסדר? אז שם המקום קצת לעשות אינטרוונשן כזה, כמו שעושים, ופשוט להגיד לה, תקשיבי, זה לא טוב. קורה פה משהו לא טוב. ולקבל את זה שיכול להיות שגם תתרחק לתקופה. ברור. אני שמעתי הרבה מאוד סיפורים כאלה, הרבה מאוד חברות של מתייעצות איתי, בסוף התהליך היא תודה לך. אבל זה תהליך מאוד קשה. וגם הולכת לאיבוד הבושה, דרך אגב, אם בהתחלה זה דברים שנעשים בבית, אז אחרי זה גם מתחיל להיות כאילו ליד כולם בפרסיה.